אתה מרוצה מהיכולות שלך במכבי? יכולת לעשות יותר? אני לא חושב שמעריכים אותי נכון, כאילו, מהבחינה אוקיי, הזאת. שמעתי אותך אומר את זה. אני, למה? בקטע המקצועי, אני חושב שאני השחקן שזכה להכי הרבה פעמים מצטיין בשנה הזאת. אוקיי. עכשיו, כל אחד יכול לבוא ולהגיד, שמה, שחקת נגד זה, שחקת נגד זה. זה לא זה נכון. זה הליגה שלנו. זה גם נגד קונוסים, זה צריך לדעת שחק, זה לא זה נכון. זה הליגה שלנו, ואני חושב שבהרבה מאוד משחקים התעליתי על עצמי, והרבה מאוד משחקים הייתי צריך להביא את מה שאני צריך להביא, ולא הבאתי. ולדעתי הייתה לי עונה טובה מאוד, כי בסך הכל סיימתי עם 13 בישולים. מבחינת השערים לא דאגתי לעצמי השנה, אבל זה גם זה, אני בתהליך של למידה, שככה לקראת השנה הבאה אני מקווה להשתפר, ואני בטוח שאני אשתפר. איך הייתה העונה שלך במכבי מבחינה אישית? כי מבחינה... תראה, קראת הקבוצה זה לא הצלחה גדולה. איך אני לוקח את הדברים? אני לוקח את הדברים... אני זה שהייתי שמחבר בין כל הקבוצה, בין כל השחקנים. ככה אני לקחתי את העונה הזאת. אני עשיתי סוויץ' בראש מתחילת השנה, כי בהתחלה לא ספרו אותי. בהתחלה ישבתי בספסל, במשחקי אירופה. לא ספרו אותי, לא פתחתי. ומסתבר היום שאני השחקן הכי יציב במכבי תל אביב. הפרוטקציה של המשפחה לא עזרה לך? אין פרוטקציה, אני לא מאמין בזה. לא, אולי, אתה יודע, בבית, לא בבית, אתה יכול לדבר עם אבי בחוץ, שמע, בכל אופן, אני... אני ואבי חברים טובים, אבל זה לא קשור. ושיחות אישיות כזה, זה אחרת לדבר עם מאמן שאתה לא משפחה. לא, תתפלא. זה יותר קשה. שהוא היה מאמן, כן, שהוא היה מאמן, עשינו הרבה שיחות מקצועיות. לא דובר על שום דבר, להפך, זה היה קשה יותר, כן. כן? כן. אז למה בכל אופן, מכבי תל אביב, שהביאה לפחות על הנייר בתחילת העונה, שחקנים יקרים, והתקציב, אני לא אומר שכל הכסף הולך לשחקנים, אבל זה התקציב הראשון או השני בגודלו בליגה. הראשון. הראשון בגודלו בליגה. ובכל אופן העסק הזה לא הצליח. תראה, אני רואה את הדברים בצורה הזאת. אני חושב שקבוצה שמחליפה כל כך הרבה שחקנים, כמעט את כל הקבוצה, למעט שניים, שלושה שחקנים שביניהם אני הייתי, בשלוש שנים האלה, היא לא יכולה לקחת תואר. אתה לפני 5 דקות אמרת לי, שבנבחרת, גם אם שחקנים באים מכל מיני מקומות, הם שונה, חייבים. אבל זה שונה. פה אתה חי ממש עם השחקנים. אתה ממש כמו משפחה גדולה. בנבחרת אנחנו נפגשים פעם בחודש, פעם בחודשיים, זה שונה. אוקיי. אתה מכין את עצמך לקראת האימון הזה, אתה מבין? אוקיי. עכשיו, כשאתה מגיע לקבוצה ויש סגל שאתה לא מכיר מדי שנה, קשה מאוד לקחת תואר. קשה מאוד לקחת תואר. אין לך שלד מסוים שאתה יודע, תשמע. אתה יודע ומכיר את היכולות שלהם. תגיד, אבא בא לאימונים בקריית שלום? אתם מדברים בקריית שלום? כן. אבא בא לאימונים? אפשר להגיד, פעם ב, כן. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, לאיפה הוא בא יותר? אליך הביתה, לסושייה או לקריית שלום? אליי הביתה, הוא לא מגיע כמעט בכלל. אז אם הוא רוצה לראות אותך, הוא בא לזה? כן, או שהוא בטלוויזיה. הוא מקליט. אני דיברתי איתו כמה פעמים ברדיו, וקודם כל תגיד, כמה הוא מעשן? אתה יודע מה המשפט, אם עכשיו תגיד לו, תפסיק לעשן, אתה יודע מה המשפט שהוא יגיד לך? נו. כל אלה שאמרו לי לעשן, כבר אינם. אז מה אתה עושה? שלא יבנה על זה. שיעשה סיבוב שעה בבתי חולים, ואחרי זה הוא יפסיק לעשן. אני אתחיל לחנך בן אדם, בן 40 ומשהו. אני לא, אי אפשר. איך אפשר לחנך אותו, תגיד? אוקיי, אז זה מה שציפו ממני. אותו אפשר לחנך? הוא, יש חוק על שמו, יש איזה סעיף באחד החוזים שלך. שאם הוא מדבר. כן, שכתוב עליו. אני עוד לא שמעתי, ועשיתי לא מעט חוזים עם שחקנים. שאם הוא מדבר, אני מקבל 100,000 דולר קנס. כן. עכשיו, זה יצא לפועל כבר. לא, לא 100,000 דולר, אבל. 50,000 דולר. מה, זה לא כסף? ולא ביטלו לך? לא, זה יצא לפועל. נכון זה יצא לפועל? עכשיו, אני בתור שחקן שמבין קצת, הייתי חותם על סעיף כזה? זה הוא חתם. לא עניין אותי הכסף, רציתי כל כך שחקן במכבי תל אביב. לא עניין אותי הכסף, ידעתי שהוא ידבר, ידעתי שאי אפשר לעצור אותו. אני לא יכול להגיד לו, תשב בשקט, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, כי בסך הכל הוא יוצר אש, הוא מגיע למשחק, העיתונאים מסביבו, מספיק שלא יודע, מחליפים אותי, הוא צועק, סוח טוק, כולם. תגיד, המצלמות, ברגע שמחליפים אותך, המצלמות עליו. כן, ואני לפעמים אני לא מזהה, אם זה קטר או אבא שלי. תלוי בכיוון הרוח. מי שילם את ה-100,000 דולר? לא, את ה-50.
מה זה מי שילם? אתה שילמת? אז מי הוא? אלא מה? זה באשמתו. זה באשמתו. זה הוא דיבר. כן. הלו, זה עולה כסף. הוא מקבל משכורת. אני לא יודע, אם מורידים לך, תוריד לו את זה מהירושה. אל תדאג. נתת לי רעיון.